טוב, אז מה קורה אנשים? ברוכים לעוד פרק לערוץ שלי. אז היום אנחנו בפארטי גיימס, בארקד גיימס. אז היום אנחנו עם יובל, הם פיידיי, הוא שחק איתי. כן, הוא חבר הכי טוב שלי. אז יאללה. אוקיי, בואו נתחיל. אוקיי, תקשיב, אתה יודע מה צריך לעשות פה? לא, פה לא. אתה צריך לקפוץ ופשוט להרביץ לנקודות, לבלוקים הצהובים, הירוקים, האדומים. כן, כן, מכיר. קפוץ ותרביץ לנקודות. אוקיי, ראיתי. וואי, אתה מקום ראשון. אני? כן. לא, אתה מקום שני עכשיו. אין לי מושג איך. שיט, היה לי בוסט ולא ניצלתי. אני לא יודע מה אני עושה, אבל אני מקום שלישי, אחי. אני מתחרפן, אני פשוט... יש, נגעתי ב10. כיף לך, ב10 זה הכי טוב. טוב, ברור. יו, אימא'לה, היה לי פוש אדיר. בוסטר. גם לך היה? שאתה עף ממש? כן, שעפים ממש, אבל ממש גבוה. מעל כל ה... איי, איזה מקום אני עפה. אני אחרון. אתה יודע מה עושים פה? אוי, כן, מושכים חזירים למקום שלך. כן. אוי, ראיתי את זה לחור בסרטון. לחור. אני כתום, מה אני? אני כתום. אתה כתום. כן. וואי. וואי, זה קשה. כמעט. יואו, כמעט. יואו. נכנסת? לא, הנה מישהו. הנה חזיר. נו, כנס כבר. כנס, אומרים לך. כנס. וואי, מושכים לי את החזיר. אוי, חזירון קטנטון. נו. יש! יפה, נכנס? כן, חזירון קטנטון מאוד. התינוקים. עוד אחד רוצה להיות קורבן. יש! אחי, אני מקום שלישי. יומה. יש, מישהו הכניס לי. אחי, אני מקום... וואו. וואי, זה קל. כאילו, זה כיף. מאוד. יואו, וואי. נו. לא, אני זורק על החזיר, זה לא פוגע בו. אתה צריך ללחוץ קליק ימני אחרי שאתה פוגע בו, ואז זה מושך אותו. יואו, הם ממש פה, אבל הם... שיט, הוא כמעט נכנס. יואו, איך הוא לא נכנס? יש, אחד נכנס. עמוד שלי. כנס. אוי, קטן. יש, אני מקום שלישי. שני. יש. זה יותר כיף. אוי, זה קשה. היה איזה מישהו שראיתי אותו משחק, הוא היה מקום ראשון. טוב. יאללה. הלך עליי. שיט, הלך עליי. מולץ. אמא. שיט, מה קרה לי? לי עוד לא קרה כלום. נעלמת? כן. גם אני. אני ממשיך למטה. כן, אני יודע. אמא! שיט, פגע בי. הלך עליי! אוי, גם אני. איי. טוב, אני מאחוריך. איפה זה? זה לבה. בוא תצטרך לרוץ שזה לא ייפול. עליך? לא, שזה לא ייפול בכללי, אתה רואה את הבלוקים הצפים? כן, נכון, מכיר. יואו, זה אחד הקשים. אל תיפול פשוט. כאילו מה שעומדים לסמן לו זה עומד ליפול, זה אדום. נכון. לא! כמעט. יואו, אימא'לה! שיט, נפלתי! לא נפלתי! אימא'לה! לא, נפלתי! לא מאמינה. וואי, שזה בטות הכי בן. אני אומר הבת מנצחת. יש לנו מקום שלישי!
כן, זה פרק אוי, וואי, לא. זה אוי. מעצבן רצח. אוי, זה הטלפים, מרביצים מלא. מעצבן. פאנץ' מי. פשוט תרביץ לכל דבר פה, אל תשים לב למה אתה מרביץ. פשוט תרביץ, לא משנה למי. תמות. אני לא יודע למי אני מרביץ. וואי, אני לא מרביץ אני מרביץ כזה באוויר והרגתי 4. נו, 5. אני מרביץ לו. הוא דפוק. חמוד. תקוע. אוו. וואה. ימה. כמה. שמה. כמה. יואו, איזה גבוה קפצתי. טבע, אם זה קוראים גבוה רצח. אני מקום שלישי, אחי. זה נדמה לי פרק המקום שלישי. וואו. איי, לא מקום שלישי. או, זה נחמד. אתה יודע מה עושים? כן. פוגעים בקט. מה הצבע שלך? פינק. איך? לא, אמין. שלי כחול. פאק, נתתי בוש. הבעיה זה שנותנים לאחר בוש. אני טוב בזה. לא, אני גרוע. וואו, אני לוזר, אחי. בום. מה, איך זה לא פגע? לא, כי זה קשה תוך כדי שזה נוסע. מה הקשר? זה זז, הם שינו את הקשת. זה יותר למטה. אני נותן למישהו בוש כל הזמן. תפגע בשלי. לא רוצה. אני לא רואה את שלך. לא, האמת שאני עוקף אותך. אני עוקף אותך. תן לי פוט. כן. וואי, זה מהיר. שקפתי אותך. ביי. לא, או, חולה על אוי, זה. זה קשה. או, חולה על זה. מוסקבר. אתה בקבר? לא תמות. סוויץ'. או פאק, זה מוביל. נכון. וואי, זה 3 פה. מה זה? כולם פה. אני לא רואה אותך קופץ, אחי. אתם המחסה שלי. אני עם הבת והבן. הבת ניסה לי, דברים לא טובים. וואי, בקיש חופר. וואי, עברתי אמא. יום, כמעט פגע בי. כמעט פגע בי. אני תופס קאברים. אמא. וואי, תפסתי על השנייה האחרונה. אתה פגע בך כבר? לא, אני עדיין. גבי לא. לא! אני לא מאמין. וואו, אני תופס קאברים. פגע. זה קשה. וואי, אין, וואי, הם תמיד נשארים. הבת והזה נשארים. וואו. יואו, איזה טוב. למה אני תמיד מקום אחרון? או, חולה על זה. זה כיף. חולה על זה. או, וואי, אני כל כך אוהב להרוג חיות. שיט. הרגתי אדום אחד. אתה יודע שאסור להרוג אדומים, כן? מה זה?
הרגתי. אז יש לך מינוס נקודות ככה. אני הורג פה כל ניסן. טוב, יש גם כאלה שהם אדומים, אז זה מוריד לך, זה כאילו מינוס. פרמני. וואו, דיל חזירים. אחי, אני אומר לך, זה החיים שלי. אני גדלתי להרוג חיות. סתם, לא גדלתי להרוג חיות. גדלתי להרוג חמורים. סתם. לא גדלתי בכלל להרוג. טק, תמותי. איזה מקום אני? יש! אני מקום ראשון הייתי! הייתי מקום ראשון! אני תמיד אחרון, אני תמיד. טוב, יש לך מושג מה עושים פה? נכון, אתה צריך להיות עם השטח שלך. תפוס לך שטח. נכון. אני שונא. מה זה? אין לי צבע. אתה פשוט שם. נכון, אני אדום. איזה צבע אתה? ירוק נדמה לי, זה לא שם לי. זה לא שם לי. עוד דבר. ברצינות. כאילו מה הקטע? וואו. וואי, איזה מנייק. תופס לי את כל השטח. אני פשוט מחרבש. זה לא. מה אתה נכנס לי לשטח? זוז. טוב, זה לא שם לך גם ככה. נכון. אני פשוט מפריע לך. יש מקום שלישי. וואי, אבל הייתי טוב בהריגות. נכון. טוב, אז... טוב, זה היה סרטון, לא? נראה לי, לא. כן, זה היה סרטון. אז אם אל תתנו לייק, אם תוכל שבערוץ נוסף, אז לייק, קומנט, and subscribe. יאללה ביי!